שלום יואל זילברמן, מנכ"ל השומר הצעיר. החדש, סליחה. שלום. בוא תספר לנו, בסוף השבוע פרצה שריפה בחמישה מוקדים בשטח שלך בציפורי. עדיין לא הכריעו, מדובר באירוע פלילי או לאומני, אבל אתה בטוח בכך שמדובר בטרור חקלאי. אז קודם כל אני אתחיל שזה השטח של אבא שלי ולא שלי. ולפני שאני מדבר על השטח של אבא שלי, אז בסוף שבוע שעבר סיימתי מילואים. כן, יש לנו תקלה צרה, אנחנו מיד נמשיך איתך. ונועם, אנחנו מדברים על הטרור החקלאי, מנסים להילחם בזה, מתייחסים לכך במערכת הביטחון כמו אירוע טרור? כן, חד משמעית. בחלק מהמקרים כשמדובר באירוע שברור שהוא על רקע לאומני, השחטה של עצי זית, של גפנים שראינו לפני כשבועיים, היה ברור שמדובר פה על אירוע שהוא סוג של נקמה לתג מחיר או תג מחיר הפוך, זה רקע לאומני, וכשהאירוע הוא על רקע לאומני שבק נכנס לחקירה. וצריך להגיד, אנה, שמשמר הגבול מתמודדים עם התופעה הזאת כבר הרבה מאוד שנים. אחד ההישגים הגדולים של הנאבקים בתופעה הזאת זה הפיכת השיח כן. ברחוב, בציבור, בתקשורת, מפשיעה חקלאית לטרור חקלאי. ברגע שהפכו את זה לשיח הזה, גם הציבור דורש יותר תשובות, גם חברות הביטוח נלחצות יותר, וגם ישראל נכנסת לפעולה. כמו שראינו היום, מצר החקלאות יורד דרומה ומנסה לדבר על פיצוי לעפיפונים, ראוי שאותו שר אוצר ילך גם לחקלאים וינסה למצוא איזשהו נתיב ברור. פיצוי גם שם. אז אחרי השריפה בשטח אצלכם בציפורי, אתה בטוח שמדובר בטרור חקלאי, ספר לנו למה. טוב, אני אגיד קודם כל, זאת אומרת, אמרתי, זה השטח של אבא שלי, זה בערך הפעם ה-50 שמציתים לו את השטח. רק בתקופה האחרונה הדבר הזה מתחיל בעצם להגיע לתקשורת ולקבל נפח. אבא שלי זה דוגמה אחת מיני מאות חקלאים בישראל, שהרבה מהם כבר עזבו את השטח שלהם ונטשו אותו. ביום אבל חמישי... כשאתם באים למשטרה, מה הם אומרים לכם? תראי, המשטרה זה אחד הכוחות הכי מוחלשים בתוך מערכת העקיפה. אנחנו מדברים על המשטרה, אבל המשטרה היא בעצם נתונה לסדרי עדיפויות. את יכולה לשאול את המפכ"ל, הוא תיאר לנו שרק בעצם ביוני הקרוב, המשטרה בעצם יורדת מכל מערך החירום שלה שהיה נמצא בירושלים מאוקטובר 2015. ובעצם זה אומר שכל האזורים של הספר, של הנגב והגליל בעיקר, נמצאים בהחלשה מטורפת. וזה אומר שבתקופות מסוימות היה חוסר של 60% מכוח האדם של מג"ב ושל המשטרה באותם כן. אזורים, ככה שאין לי מה לבוא אליהם בטענות. שאנחנו אתמול היינו בשריפה בשטח, הגיע מפקד התחנה של האזור, הגיעו יחידת ארז של מג"ב לאזור, ככה שהמבט שלי הוא לא אליהם. תראי, אתם מדברים פה על איראן, יום חמישי סיימתי מילואים, אנחנו ננצח את איראן. אני לא דואג לאיראן. אתם צריכים להבין שכרגע שבתוך מדינת ישראל אנחנו מאבדים ריבונות ומשילות בעשרות מוקדים. אנחנו מדברים כרגע על אזורים שהם פי חמש יותר גדולים מכל הגודל של תל אביב, אוקיי? שטחי ענק שהחקלאים בעצם נמצאים במצב של חוסר אונים. הסיטואציה היא מאוד מאוד פשוטה. מדינת ישראל, ראש הממשלה, הממשלה כולה, לא החליטה בעשור האחרון שהנושא הזה נמצא איפשהו סדרי עדיפויות. גם עכשיו ששר האוצר מטייל בדרום, הוא מטייל בעקבות העפיפונים. הדבר הזה הוא מאוד מאוד... ראינו ששם רוצים לפצות את התושבים. הוא שולי לחלוטין. אתכם מפצים? ממש לא. אבא שלי הפסיד עכשיו 3 משכורות במוצא שהאחרון אתמול בערב. הוא לא יקבל איזה שום פיצוי, לא רק שהוא יקבל איזה פיצוי. אוקיי, כנראה שזה גם יבזבז לו עוד זמן עבודה, וכנראה שהדבר הזה יגרום לו עוד עוול וייאוש מתוך הדבר הזה. ומצד שני, אני חייב להגיד שכשהגענו לשטח, היו עשרות רכבים בשטח, מתנדבים שהגיעו מכל פינה ומכל מקום, רמת האכפתיות עולה. אנחנו היום, עכשיו, 2018, בשלושה חודשים, כבר יותר מ-20,000 מתנדבים. זה מה שהיה לנו ב-2015 כולה. ב-2017 היינו 53,000 מתנדבים. את השנה הזאת אנחנו נמצאים מעל 80,000. כלומר, קורה משהו בציבור שהפוליטיקאים יקראו לזה אקטורלי, שהציבור יקרא לזה ערכי. זו תפקידה של המדינה. מה אתה מצפה ממנה שתעשה? אני אגיד לך משהו. תראה, קודם כל, המדינה זה אני וזאת את. לא יודע מה זה המדינה. ישבתי עם השר ארדן, הכי אכפת לו בעולם הנושא הזה. אני חושב שיכול עכשיו להזיז, זה הריב וגבוהות, ופתאום הפך את המשטרה מ-5,000 שוטרים ל-100,000, הרי זה לא יקרה. הוא יקצה עכשיו 35 מיליון שקלים לטובת הסיפור. 35 מיליון שקלים. נוספים. הארגון שלי הוא כמעט פי 1.5 מ-35 מיליון שקלים. זה נראה לי לא הגיוני, שבעיה לאומית מקצים 35, ואני לא מאשים אותו, צריך להקצות 500 מיליון שקלים. לארבע שנים 2 מיליארד שקלים. כי כמו שמטפלים בסוגיה האיראנית, אני אומר לכם, אתם צריכים להתחיל להשקיע פה זמן אמיתי באיך מצילים את אדמות המדינה. מבטיחים לך שנמשיך ונעקוב אחרי הסוגיה הזאת. אתם מוזמנים לשטח. תודה רבה, נגיע לשטח. אתם מוזמנים.